בדרום הארץ. בבסיס סודי, תחת אבטחה כבדה. שומר צבא הגנה לישראל על נשק יום הדין. זהו סיפורו של המקום השמור ביותר במזרח התיכון. מדינה שלמה תעצור היום את נשימתה כאשר האסטרונאוטית הישראלית הראשונה, סגן אלוף רינת גונן סגב, תשוגר לחלל ותנסה להיכנס להיסטוריה בתור הישראלית הראשונה שגם הצליחה לחזור משם. כתבתנו גילי להב נחמני הייתה אימה בשעות שלפני השיגור. רינת גונן סגב, האסטרונאוטית הישראלית הראשונה שעומדת לצאת לחלל. מה ההרגשה שהיה לפני השיגור? מפחדים? תראי, אני לא אגיד לך שלא עבר לי בראש שמשהו יכול לקרות. הרי אחרי הכל, 15 אסטרונאוטים ישראלים שוגרו עד היום לחלל ואף אחד מהם לא חזר. נכון, הסטטיסטיקה לא מאוד מעודדת. חצי מהם נשרפו ביציאה מהאטמוספירה, החצי השני בכניסה. כן, זה שלב קשה. וכל המשפחה, הילדים והחברים ראו אותם מתפוצצים בשידור חי. טוב, אני מפחדת, זה נכון. טוב, יש לנו את זה. רינת, בואי תשתלטי על עצמך, כן? את בשידור. סליחה. מה יש לך להגיד לכל הנשים שצופות בנו עכשיו? אני חושבת שנשים צריכות יותר להאמין בעצמן. אנחנו כבר בשנות ה-2000, ונשים יכולות לעשות כל מה שגברים עושים. צריך לקחת דוגמה מנאסה. כאן אין שום דעות קדומות, ונשים מעורבות בכל ההיבטים של תוכנית החלל. אני מאוד מקווה שיום אחד נוכל להגיע למצב הזה גם בארץ. בקיצור, אנחנו פשוט צריכות להאמין בעצמנו, ואז השמיים הם הגבול. את רוצה להגיד משהו גם לגברים הישראלים? כן, בטח. אין זמן, בחזרה אליך חיים. ולידיעת פנים. שר האוצר, שר הדתות ושר הפנים שוחררו היום למעצר בית. הלו גבר. אהלן. מה קורה גבר, הכל טוב? בסדר, מה אצלך? כל סבבה גבר. מה זה, דבר חדש להגיד גבר בכל משפט? למה, זה מפריע לך גבר? נו, מה יהיה? מה הבעיה, גבר? הבעיה זה הגבר הזה, זה מעצבן. אחי, מה אתה נלחץ? אני לא נלחץ, זה סתם מעצבן, כל הזמן קום לך גבר. בסדר, אז לא נקרא לך גבר, העיקר שתרגע, אחי. ובלי אחי. אח שלי גיבור, מה קורה? חנוכה, די עם הכינויים האלו, נו. אני לא אח שלך ולא אחי ולא גיבור ולא גבר, די. אתה פשוט לא רגיל להשתמש בזה, תאמין לי. תתחיל להתרגל איזה, תראה, זה עובד. וואלה. חבר'ה, מה קורה? הלו, שוקרון. מה העניינים, גבר? גבר, תקרא לחברים שלך, חוצפן. אבל אתה נשאר שבת, ההתחצפות למפקד. אבל שוקרון. תבוא אליי אחר כך למשפט. זה הייתה טעות, שוקרון. על טעויות משלמים, גבר. עכשיו תקשיבו. מחר יש לנו ביקורת פתע של ראש הגת, וחסרים מלא דברים במחסן. מה? מה חסר? ככה, 3 ארגז מהדק, 5 ארגז חוצצים, 1 טיל גרעיני, ו4 ארגז טוש זוהר. מאיפה עכשיו נביא טושים זוהרים? בעיה שלכם. שניכם דואגים שמחר יש שם הכל, או שאתם עולים למשפט מול ראש הגת. משוחררים. Free Armenia National Tajikistan Army. How can I help you? Hello. Hello. I would like a nuclear missile, please. No problem, sir. It is $25 million. $25 million? It's a lot of money. Okay. I give you Farah. $20 million. Wait a minute.
Hello. Hello. How much you want? 20 million. I give you 5. 5 million? I don't think so. Maybe 15? No. I give you $5. What? Are you crazy? $5 for a nuclear missile? Come on. I know you need the money. I know you have nothing to eat. Yes. It is true. $5. 10. No. Okay. I give you for a $5. Send it to Memkuf 22 in Israel. Okay. It will arrive in about 10 minutes. 5. Okay. 5. Где же координата? Активата, мисель Контрольски. Да. Crowd loving it. Now the big guy hitting 342 with 92 RBI and 36 homers. So Wings in the first pitch. Ground ball to third over to second. In time. Time upon the first pitch. Double play. Ashdod, we have a problem. חנוכה, אם אנחנו לא מוצאים פתרון, יהיה לנו מחר משפט מול ראש אגת. אני דווקא חושבת שכמה שנים בכלא יכולה להיות חוויה שמאוד תפתח אתכם. תודה, נשמה. אני אומר לכם, אנחנו עבודים. אתם עבודים, אני לא קשורה לזה. נקשור אותה, אל תדאגי. אתם מוכנים להיות שנייה רציניים? חסר לנו טיל גרעיני. אז נלווה ממישהו, מה הבעיה? ממקוף 62 לא יתנו לנו? יש להם גם ביקורת. לספר להם על הרעיון הגאוני שלי? לא לספר. ו-64? אין להם גרעיני. נו, אז תביא גם אתה רעיונו. לספר להם על הרעיון הגאוני שלי? לא לספר. לא לספר. נו. מה? מה הרעיון? לא אומרת. אלא אם כן ממש תתחננו ותרדו על הברכיים ותגידו כמה שאני גאונה. את יכולה לחלום על זה, לוינשטיין. ואנחנו מצטערים על כל מה שאמרנו. ואנחנו מצטערים על כל מה שאמרנו. כי את הרבה יותר חכמה משנינו. כי את הרבה יותר... חנוכה! כי את הרבה יותר חכמה משנינו. כי את הרבה יותר חכמה משנינו. ואגב, את גם בחורה מאוד מושכת. יאללה, תרגי. טוב, לא משנה. נו, אז מה הרעיון? פשוט מאוד. תמצאו משהו שנראה כמו טיל. נו. תצבעו אותו בצבעים של טיל. נו. והדבילים האלה יחשבו שזה טיל. נו. אני אגיד את זה ככה שתבין. לא הבנתי. בשורה הזאת זה המלאי של המעדקים. 25,000 יחידה, פלדת על חלד, עטופים בבודדת ושמורים בשדה מגנטי מיוחד. יפה, שוקרון. פה זה המלאי של הטושים. 17,000 יחידות רגילות ו-35,000 מרקר ורוד זוהר, שמורים בטמפרטורה של מינוס 5 מעלות. כל הכבוד, שוקרון. עכשיו זה החדר של האורניום ושל המנות קרב. יפה, שוקרון. פה, כמו שאתם רואים, יש לנו 5 יחידת טיל עם ראש נפץ גרעיני. יפה, שוקרון. טוב, סך הכל עברתם את הביקורת בהצלחה. תודה, המפקד. רק תדאג לסגור את החור הזה בגג. חבל, ירד גשם, ירטף לך כל הציוד. אל תדאג, המפקד. אנחנו בדרום, לא ירד פה גשם כבר 20 שנה. אין סיכוי שתרד פה טיפה אחת. טוב, פעם ב-20 שנה באמת יש קצת גשם, אבל איך אומרים? לפחות עכשיו יש לנו 20 שנה שקט. מחר על הבוקר אני סוגר את זה. שוכון,
אולי אני הולך לשתות איזה קפה אצל הבדואי הזה שגר פה. שמעתי שהוא עושה אחלה קפה. אבד, מספר אחד, זה ידוע. اهلا اهلا وسهلا اهلا شكرون اهلا ابن كيف حالك اكل كويس تدلائل ايه انت لولوت ميزه وريح شلخا زي روش اجات تكير ابد اهلا ابد كيف الخلك بعزت هشام ما زي לא ראיתי כזה. מה קרה לך, עבד? זה אלוף, זה אורח מיוחד. וואלה, אהלן וסהלן. בואו, כנסו. למה אתם עומדים? רוצים קפה? כן. למה לא? למה לא? כן. אהלן, תפדל, תפדל. שוקרן. תפדלו, אהלן וסהלן. לא, כנס אתה. תפדל. כנס אתה. תפדל. כנס אתה. תפדל. באמת, כנס אתה. תפדל. לא, כנס אתה. כנס אתה. תפדל. אז מה קרה, הגעת כל כך רחוק עד אלינו? יש בעיות? מה פתאום בעיות, עבד? סתם, ביקורת. חשוב להעיף מבט כל כמה שנים, לראות שהכל בסדר. הרי זה לא הצבא המצרי פה, מה? ועבר טוב הביקורת? על הכיפק, חוץ מחור בגג במחסן טילים שזה אני מתקן מחר על הבוקר, הכל פיקס. חור בגג? לא, זה לא טוב. חור גדול? מטר על מטר, משהו כזה. אבל מחר הוא מסדר את זה. אתם רוצים לבני? משהו טרי טרי? לא, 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 האמת אני לא כל כך רעב. בחיית שוקרו. הרגע הכנתי. לא, לא, אבד, תודה, באמת, אבל אכלתי כבר. וואלה, שוקרון, אתה מעליב אותי. אה, אבד, חליק, אל תעלב. תטעם משהו קטן, זה בכבוד שלי. נו, שוקרון, אל תעליב אותו. מציעים לך לבנה אוריגינלית. יאללה, תביא. הלבנה שלך זה באמת משהו. וואלה, אהלן וסהלן. שתי דקות וזה מוכן. הוא בסדר הערבי הזה, אה? אבד, בטח, הוא משלנו. תאמין לי, שוקרון, הם יודעים לחיות הבחורים האלה. הכל פשוט. אוכל, מים, כמה כבשים, קצת פיתות. החיים יפים, אין דאגות. מה זה יודעים לחיות? אנשים פשוטים, החיים פשוטים. איך אומרים? אין שכל, אין דאגות. עבד, מה קורה? כבר מוכן! לבני, תרי, תרי, ישר מהכבשה. וואי, אבן, שיחקת אותה. הלבני שלך זה משהו משהו. הכי טובה שאכלתי בחיים. אהלן וסהלן, אהלן וסהלן. שמנו אותו בצד שמאל, לא? נראה לי, בואי נעד, צבנו אותו ממש טוב. שיחקנו אותה. יאללה, בוא נחזיר אותו לפני שעולים עלינו. תפוס מלמטה. למה אני? תפוס אתה מלמטה. מה זה משנה? זה משנה, כי מלמטה זה יותר כבד. אנחנו במילא הופכים אותו, זה לא משנה. אם זה לא משנה, אז תתפוס אתה מלמטה. שולמן. חנוכה. שולמן. חנוכה. שולמן, את תהיה נודני. אז בוא נעשה הגרלה. מה הגרלה? להחליט בתופס מלמטה. יאללה, זוג או פרד. זוג. לא, אני רוצה זוג. אתה רוצה כפה? טוב, אתה זוג. Thank you.
זה לא נכנס. תביא לו עם הפטיש. ניסיתי, זה לא נכנס. תביא, תביא לי, יאללה איתך, תביא. אתה רואה ככה, תלמד. אה. יש מים חמים! אמרתי לך שיהיה בסדר או לא אמרתי, אה שולמן? שימו לב, שימו לב, יש מים חמים. חוזר שני, יש מים חמים. חוזר שני, יש מים חמים. פי, זה טוב. בסדר, מים חמים. טוב, אני בחדר, תקרא לי כשיגיע התור שלנו. לא, לא, חנוכה, חנוכה, אני לא עומד פה לבד. חנוכה. אני בחדר. סליחה? סליחה, אני אחריו, אני הייתי פה קודם. אלו, אלו, סליחה, תבין, אני הייתי, הבנת את זה? טוב, אני בחדר, תקראו לי שיגיע התור שלי, בסדר? כמו שאתם רואים, יש שלוש רמות של חשיפה לקרינה. רמה א', רמה ב' ורמה ג'. הבסיס נמצא כרגע ברמה ג', וזה בסדר גמור. אין מה לדאוג. רגע, רגע, אתם לא חושבים שכדאי שגם אנחנו נלבש מסכות כאלה להגנה? לא, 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 אין צורך. רמות הקרינה הן בהחלט, הן בהחלט בתקן המותר. אנחנו לוחשים את זה בשביל הפרוטוקול. אני לא רוצה למות! אני צעיר מדי! כמו שאמרתי, באופן עקרוני, הכל בסדר, אין מה לדאוג, רמות הקרינה הן בהחלט בשליטה, אבל לא יזיק לפנות את הבסיס. בשביל מה לפנות? ליתר ביטחון. שום דבר, אם נפנה את הבסיס זה יעצור לי את הקידום. למי שיש רעיון אחר? סליחה, אם מותר לי מתערב, כן? אני הייתי רופא בצ'רנוביל, כן? שם המתה הייתה דליפה רדיואקטיבנה. אנחנו לשטוף כל חיילים במים ו... יש לך סלובה, נו, כך זה את הסלובה? נו, מין, זה כמו אבן קטן צבעני. קרח. אתה שם בגוף מים ו... חלב? שם בגוף במים ו... מים. או, סבון, מים וסבון. נו, נשמע לי רעיון טוב, כולם למקלחות. תגידו, איך הסתכלו?
הסתדרתם בסוף עם הביקורת? הסתדרנו, מה זה משנה? מה עשיתם? מה שאמרת? מי גאונה? החנוכה! ופוקס יצא לך, את רגשי. ומה לקחתם? את הדוד מהמקלחות. והבוקר החזרנו אותו ואף אחד לא שם לב. ואתם בטוחים שהחזרתם את הדוד האמיתי ולא טיל גרעיני? תגידי, את פגרת? את יודעת מה היה קורה אם היינו מרכיבים במקלחת טיל גרעיני במקום דוד? אתם פשוט דפוקים בשכל! אנחנו דפוקים, של מי היה הרעיון, אה, גאונה? עזבו את זה, אנחנו צריכים לחשוב מה אנחנו עושים. מה זאת אומרת מה עושים? עכשיו אתם הולכים ומורידים את הטיל הגרעיני, או שאני הולכת לשוקון ומספרת כל מה שקרה? אה, כן? מה בדיוק צפרי לו? שאיבדתם טיל גרעיני והחלפתם אותו עם הדוד של המקלחות? אה, כן? ומה תעשי אם אנחנו נלך לשוקון ונגיד לו שאת טיפסת על המקלחת והחלפת את הדוד? יאללה, בוא נוריד אותו. מוסמר, שוכר לבינתי. מוסמר, שוכר לבינתי. מוסמר. טוב, אז כמו שאתם מבינים, המצב הוא לא בדיוק אידיאלי. אידיאלי. המצב הוא לא... המצב הוא לא... שרה, תחסי הכל ותקחי את הילדים לצפון, אני אגיע עוד מעט. יוצאים לחופש? אני לא יכול לדבר עכשיו, אני אוהב אותה, ביי. נו, זה לא יוצא. תן לי בפטיש. ניסיתי, זה תקוע. תביא, תביא לי, יאללה איתך. אתה רואה? ככה, תלמד. כמו שאתם רואים, הקרינה... ירדה, הכל בסדר, אז תודה לכולם, הבעיה נפתרה, אנחנו הולכים. שולמן, חנוכה, מה אתם עושים? חנוכה, מה שרפתם שם? מה? כלום. לא סחבנו כלום. אני ראיתי שסחבתם משהו. מה זה היה, שולמן? כלום, לא סחבנו כלום. אז מה אתם מסתירים שם? איפה? שם. לא מסתירים כלום. חמסי, ארבע, תלתי, נין, וחד, עברנו כמה ימים קשים, אבל אני שמח לבשר לכם שהכל מאחורינו. כל הכבוד שהחזקתם מעמד. אמרתי לך שיהיה בסדר. ובגלל שהייתם על הכיפק, בסוף הארוחה אני מזמין את כולם לקפה ורגליות. שוקרו, קפה זה בעיה. למה בעיה? הלך לנו המחם, אני אמרתי לך את זה קודם. נו, אז יש בבסנאות. לכו, קחו מחם חדש. אני רוצה שכולם פה יקבלו קפה והוגיות, ברור?